שלום לכולם, בסרטון הנוכחי אנחנו נדבר על חישוב ערך נוכחי נקי, מה שנקרא באנגלית Net Present Value, NPV בקיצור. מדובר למעשה על נוסחה 8.3 מהספר שלנו, פרק 8, הדן בקריטריוני השקעה בפרויקטים. בואו נראה דוגמה ונבין את היישום של הקריטריון הזה. אז נניח שיש לנו פרויקט שמציע לי את התזרים הבא, השקעה של 1,000 בשנה 0, היום מיידית, תקפול של 100 בעוד שנה, 200 בעוד שנתיים, 300 שנים 3, 4 ו-5. האם הפרויקט הזה הוא פרויקט טוב? אז בואו נבדוק. הדבר הראשון שצריך לעשות הוא להוון את התקבולים המובטחים לי, כדי לדעת מה הערך שלהם היום. 100 של עוד שנה יהיו שווים 94.34, 200 של עוד שנתיים יהיו שווים 178, 300 של עוד 3 שנים 254 וכן הלאה. רק כדי להבהיר, לדוגמה, התקבול הזה של שנה 4 הוא 300 שקלים חלקי 1 ועוד הריבית שהיא 6% בדוגמה הזאת בחזקת 4. ומכאן אני למד שהערך הנוכחי של כל התקבולים שמובטחים לי, התקבולים, הוא 986 שקלים. בשביל לקבל 986 שקלים אני צריך לשלם 1,000, כלומר הערך הנוכחי בניכוי ההשקעה, הערך הנוכחי הנקי הוא 986 פחות 1,000, כלומר מינוס 14 שקלים. במילים פשוטות, לקחת את הפרויקט הזה זה כמו להפסיד 14 שקלים היום מיידית. אפשר לחשב את הערך הנוכחי של הפרויקט בצורה קלה יותר, באמצעות נוסחת ה-NPV באקסל. שימו לב שנוסחת ה-NPV באקסל היא שונה מנוסחת ה-NPV של מימון, זה באג ידוע ומתועד היטב. NPV של אקסל מתחיל מזמן אחד, והוא מאבן את כל התקבולים, בעוד ש-NPV במימון, מה שאנחנו למדנו, הוא אותה משוואה רק שמתחילה בזמן 0, כולל המינוס 1,000 של זמן 0, ולכן, אם אנחנו יודעים את הכלל הזה, אז קל נורא גם לתקן את הקריטריון. אם נעשה NPV בריבית של 6% לתזרימים, שימו לב שאני מתחיל מהתזרימים של זמן 1, בגלל הבאג הידוע של אקסל, ומוסיף את המינוס 1,000 בנפרד, וכמובן שאני אקבל בדיוק את אותה תוצאה. השיטה השנייה היא הרבה יותר קלה. כיצד ישתנה ה-NPV אם הריבית תרד? אז אנחנו עוד יודעים מהערך הנוכחי, כשהריבית יורדת, ה-present value עולה, גם ה-net present value יעלה. בואו נעשה בדיקה ונראה. אז אנחנו מכירים כבר את החישוב ב6%, התשובה היא מינוס 14. NPV שלילי, אנחנו לא ניקח את הפרויקט. NPV חיובי אנחנו כן ניקח, כלומר המסקנות שלנו היו שכשה-NPV גדול מ-0 מדובר בפרויקט טוב, כשה-NPV קטן מ-0 מדובר בפרויקט לא טוב, וכשה-NPV שווה ל-0 אני אדיש בין לקבל או לדחות אותו. בואו נוודא שה-NPV אכן משתנה כשאני משנה את הריבית. אז אני לוקח את התזרימים מאובנים ב6%, לא לשכוח להתחיל מזמן 1, אם השתמשתי בנוסחת ה-NPV של אקסל, ולהוסיף את התקבול של זמן 0, באופן ידני, את התוצאה הזאת אנחנו כבר מכירים, ואם אני אעשה את החישוב הזה, כל ריבית, אני אוכל לראות
ככל שהריבית יורדת, ככה NPV עולה, וככל שהריבית עולה, ככה NPV יורד, בפרויקט קונבנציונלי, ואפשר גם לראות בעקומת NPV, שהוא גרף שמציג על ציר האופקי את הריבית ועל הציר האנכית ה-NPV, כיצד ה-NPV משתנה כשהריבית משתנה. תודה לכולם, ונתראה בסרטון הבא.